כאן יוראי בעוד סרטון חדש. היום אני אראה איך עושים מודים בדיינמוס וורלד. אוקיי, זאת האפליקציה שלי, אפי מוד. אני מצאתי את זה אחרי הרבה זמן. זה עובד רק בסמסונג, אוקיי? אז למי שאין סמסונג זה לא יעבוד לו נראה לי. אתם יכולים לנסות. סליחה. מורידים את זה, אתם נכנסים לגוגל. גוגל צ'ורם או גוגל, זה לא משנה, אני עושה מגוגל צ'ורם כי זה יותר קל. אז כותבים Happy Mode. הנה רואים. עכשיו אתם לוחצים על דאונלוד.